עכשיו על קו החוף מול אלוהים, כבר לא מעמידים פנים, רוצים הכל מההתחלה. שלום, אני ניר ברטל, ראש מועצת אורנית. הנוער הנפלא שלנו, פה באורנית, מקיים בכל שנה בקיץ מסורת נהדרת של מחנה קיץ לילדים עם צרכים מיוחדים. ממש עבודת קודש. אני מזמין אתכם ומציע לכם לבוא ולקחת חלק במחנה. תודה רבה. זה הלב שמתעורר, מתחילה ללכת צעד צעד, זה בא מבפנים אתה אומר, אז תעשה, אל תדבר, זה לא כואב שמשתנים, אין חרדות על הרגלים ישנים, ואם מישהו מגיע קצת יותר, זה לך תוותר, כמו עכשיו על קו החוף מול אלוהים, כבר לא מעמידים פנים.